רב זרועות חושפת את סודות הדלת. מה היה לנו מאז ועד היום? במבט מבפנים, דלת בולטת מקו המשקוף. המשקוף בולט מקו הקיר, והצירים חשופים. ובמבט מבחוץ, המשקוף בולט מקו הדלת ומקו הקיר, המנעול מורכב בחזית הדלת, ובמצב הזה הגנבים חוגגים, גם עם מנעולים חזקים. בחברת רב זרועות ניפצו את המוסכמות לאחר שנים של ניסיון, ופיתחו את הדלת עם הפתרון הטכנולוגי הבטוח ביותר. דלת ומשקוף באותו עובי ובקו אחיד, המורכב במישור הקיר בקו אפס נקי ומושלם, מבפנים ומבחוץ, דבר היוצר מראה אסתטי מרהיב. המנעול מורכב בגב הדלת, והצירים נסתרים. הדלת מקשה על חיי הגנבים, גם עם מנעול רגיל, ומייפה את חיי האדריכלים והמעצבים. זה פשוט, יפה יותר, חזק יותר ובטוח יותר, חד וחלק. לכל חידוש מוצלח יש שני סימנים מזהים. האחד, קשה לדמיין איך הסתדרנו בלעדיו, והשני, איך לא חשבו על זה קודם. הדלת של רב זרועות היא מין חידוש כזה, שלמות בחדשנות, מוגן בפטנט בינלאומי, ומיוצר במפעלי החברה, ביטחון עולמי בעיצוב חלומי. הדלת, יותר מכל דלת.